לא מעט מוזיקאים יצאו מהעיר שדרות וזכו להצלחה רבה. קואופרטיב תרבוש שנוסד בעיר הוא בית ליוצרים מקומיים שיוזם גם אירועי תרבות במחירים מוזלים ומאפשר לקהילה המקומית להיות חלק מחיי היצירה בעיר. איתנו באולפן אורן פוריה, חבר בקואופרטיב תרבוש. ערב טוב לך. אהלן, נעים מאוד. אז מה זאת אומרת שאתם פועלים כקואופרטיב? אז אני אסביר. אנחנו קואופרטיב תרבות. קואופרטיב זה בעצם אומר שאנחנו עסק. זה אומר שההנהלה, העובדים והצרכנים הם בעצם גוף אחד. שותפים. שותפים, כן. זה עסק שפתוח לכולם. כל תושב שדרות או האזור שרוצה להצטרף, הדלת היא תמיד פתוחה. ואנחנו ספציפית קואופרטיב שעוסק בתרבות. זה אומר שאנחנו החלטנו שאנחנו רוצים בשדרות לייצר ולצרוך תרבות, דווקא בשדרות, תרבות שהיא איכותית, תרבות שהיא זולה, ושלא נצטרך ללכת לצרוך את התרבות שלנו בתל אביב. אוקיי, ומה זאת אומרת כל אחד יכול להיות חבר? זאת אומרת, כל מי שחבר צריך גם להפקיד סכום מסוים או לשלם? כל מי שרוצה להיות חבר בקואופרטיב בעצם צריך לקנות מניה של 200 שקלים. וואו. ולהשתתף שעתיים בפעילות של הקואופרטיב במשך שעתיים חודשיות. אוקיי. ובעצם לעזור ולהפיק או לחולל חלק מהאירועים שיש לנו. שהפעילויות האלה קשורות ביצירה וגם לימודי שירה. אני אסביר מה הפעילות שבעצם יש לנו. תסביר על חלק מהפעילויות, כן, אני מעוניינת לקנות מניה, כבר אני אומרת לך. מעולה, את מעוניינת לעבור גם לדרום? חייבים לגור בדרום? בשדרות, זאת אומרת. מומלץ, אם את רוצה לנסוע מתל אביב לדרום כדי לצורך תרבות, זה גם מאוד הגיוני. אז זה הפעילויות. בעצם הפעילויות שיש לנו, יש לנו ג'ם שדרות, שזה בעצם במה לאמני האזור, לבוא ולנגן, לאלתר, שהקהל יכול לבוא ולשמוע אותם. זה בדרך כלל לא בלי פעילות, בלי שיעורי בית, פשוט באים ומאלתרים על הבמה. יש לנו ליין של חומר מקומי, שזה בעצם גם אמני האזור באים ועושים הופעות של החומרים שלהם, של האלבומים שלהם, גם לקהל הרחב. יש לנו תמיד רחוב, שזה אירוע שיותר מיועד למשפחות צעירות, שזה בעצם הפנינג, יריד אומנים, שוק עיקרים באמצע העיר, ברחבת העיר. ויש לכם גם פרויקט שנקרא הכל בקוף מהכל. אספתם כסף כדי להוציא אלבום שמבוסס על שירים שנכתבו מתוך שיחות עם השכנים. כן, פרויקט הכל מהכל זה יוזמה שהתחלנו במהלך מבצע צוק איתן. בעצם אמרנו שהקול שיש בשדרות, הקול של התושבים, הקול של האומנים, הוא קול מעניין שאנחנו צריכים לתת לו שופר. אנחנו אספנו טקסטים מתושבי האזור, ובעצם אנחנו מפיקים אותם לאלבום. אז רגע, תעצור פה, בוא נשמע קטע. הלוואי עכשיו, זו בריאות המשפחה, זמן איכות אין בשגרה, מותרות של זמן עיבה, הילדים כבר עצבנים, איפה ההורים, והבטחנו שהם עושים, לא נפק וקיובים. אתה בעצמך גדלת ונולדת בשדרות? לא, אני במקור מנס ציונה. והגעת לדרום, ואתה יכול לאפיין את זה שרוב הטקסטים מדברים על המצב הביטחוני? בעצם... או שזה רק מה שמגיע לתקשורת? זה רק מה שמגיע לתקשורת. שדרות היא עיר מאוד מורכבת, שגם יש בה מציאות ביטחונית מורכבת, אבל בעיקר יש בה אוכלוסיות ותושבים מורכבים שחיים חיים שלמים, בריאים, נורמליים, ככל שניתן. מה הכי משך אותך שם? בשדרות, אני אישית חלק מתנועה שנקראת דרור ישראל, שהיא תנועה של צעירים שחרתה על דגלה חברה שהיא יותר שוויונית וצודקת. אז בעצם חברים שלי מדרור ישראל הזמינו אותי לבוא ולגור בעיר, אז הצטרפתי. והסצנת המוזיקה אכן זו הסצנה המרכזית שבולטת בעיר, כמו שכולם אומרים? אני אישית מוזיקאי, אז אני יותר מכיר את הסצנה מוזיקלית, אבל בהחלט יש לנו גם סצנה של תרבות כללית, אם זה אומנות פלסטית, אם זה מחול וריקודים. והמקומיים לא מקבלים אתכם קצת בחשדנות? הנה אלה שהגיעו מן המרכז לעיר שדרות? אתם, הקואופרטיב, אני ספציפית בעוונותיי גדלתי בנס ציונה, אבל התרבוש עצמו מורכב מתושבים וחברים שגרים בשדרות. ולכן הוא פשוט ביטוי של הרצונות של התושבים עצמם. אז ספר לנו, למרות שכבר סיפרת חלק, אבל מה יקרה בשבת הקרובה בקפה יעל, מה צפוי לקהל? במוצ"ש הקרוב יש לנו ג'ם בעצם. מה שצפוי זה אומנים של כל האזור שבאים ומנגנים, מאלתרים על המקום, במין הפריה הדדית. אורן פוריה, קואופרטיב תרבוש. המשך פעילות יצירתית ופוריה לכם. תודה רבה. אנחנו נפרדים. תודה רבה לטל בוסידן, המתרגם שלנו לשפת הסימנים. נהיה כאן שוב ביום רביעי. תוכלו למצוא אותנו גם בוואלה, בכתובת דרום.וואלה.co.il, בפייסבוק בעמוד וואלה מקומי, ב-SVOD בחינם. להתראות. כמה זמן הדבר?